זר לא יבין זאת. הצחוקים המשוחררים של עדי, גיא ואחמד אינם טריוויאליים. כי רק כאן, במים המגינים עליהם מכל עבר, הם יכולים באמת להשתחרר. בלי ליפול על כל צעד, ובלי לקבל מכות מחפצים חדים שלא יכלו לראות בדרכם. לילדים עיוורים ולקוי ראייה, היתרונות הגדולים בבריכה זה שזו סביבה עוטפת ותומכת. נכנסים למים ואתה עטוף במים, מרגישים מאוד בטוחים. הם נפתחים פה בבריכה, קוראים דברים מאוד מיוחדים שלא רואים בחוץ. רואים פתאום ילדים שיכולים ליהנות יותר ולשמוח יותר, והמגבלה שלהם הופכת לקטנה יותר. הילדים של אליה הם ילדי ישראל כולה. גיא, שמגיע מאבן יהודה, נולד עיוור לחלוטין, והגיע לכאן כתינוק שכלל לא מכיר את חוש הראייה. אחמד בא כל בוקר מטייבה. גם הוא עיוור לחלוטין, אבל בעקבות החינוך לחיים שקיבל כאן, הוא יעלה בסוף הקיץ לכיתה א' בבית הספר. בית ספר רגיל לגמרי. עדי עוד רואה משהו. הפצפונת המתוקה עוד לא בת שלוש, וכבר עברה כל כך הרבה. בגיל שנה גילו גידול ממאיר בראשה, שכנראה נולדה איתו. היום היא אחרי שנה וחצי של הקרנות וניתוחים. עין אחת, הסרטן כבר לקח. אבל הוא לא ינצח במערכה כולה. אחרי שלושה חודשים ראינו שוב בעין שמאל הגידולים חזרו, ונאלצנו לפני שבעה חודשים בערך לעקור את עין שמאל. וכרגע יש לידי אסתר עין אחת, עין ימין, וגם בה יש צלקת גדולה על מרכז הראייה ועוד הרבה צלקות מסביב, כך שמבחינה רפואית המצב בפנים לא מדהים. מבחינה כלפי חוץ, איך שהיא מתנהגת, היא פשוט פלא מהלך, כי היא מסתדרת והיא רואה והיא מתפקדת, ופה בגן נותנים לה כל כך הרבה ביטחון. הרגשה שאנחנו בידיים טובות, ממש כמו לשלוח אותה לסבתא. בחדר החושך, בטיפול האישי, אנחנו מתחילים להאמין שגם אם העין האחת שניצלה, עדי תהיה ילדה ככל הילדים. היא תכיר את כל המשחקים ותקבל כלים מעשיים כדי להתמודד עם האתגרים שלכולנו נראים פשוטים. עדי היא אחת מאלף ילדים שזכו לקבל יד תומכת ומובילה מאליה, אגודה לקידום קטינים עיוורים ולקויי ראייה בישראל. כבר 30 שנים שאליה מכינה ילדים עיוורים ולקויי ראייה לשילוב בחינוך הרגיל ובחברה בכלל. בשלושה גנים, במרכז, בירושלים ובדרום, הם מקבלים מענה מקצועי בדרך לשילובם במסגרות המשך. כל ילד, עם ליווי צמוד של איש צוות מקצועי, נתמך בהתאם לצרכים המיוחדים וליכולות האישיות. המרכזים של אליה כולם מותאמים מבחינת הסביבה לילדים שיש להם לקויות ראייה. זה החל מהרצפה וממרקמים שונים כדי שילד ידע איפה הוא נמצא, צבעים שמדגישים כל מיני אביזרים שונים שילד ירצה משחק, הוא ידע בדיוק איפה הוא יכול למצוא אותו, וכלה בחדרים שמוארים ומוחשכים לפי לקות הראייה של הילד, שמאפשרת לו בעצם למצות את פוטנציאל הראייה שלו בצורה הכי טובה. יש הרבה מאוד אנשי צוות כדי שיהיה תיווך טוב, אנחנו ביחס של כמעט אחד על אחד בכיתות ובכלל ביום-יום. המטרה שלנו והסיפוק הכי גדול הוא בזה שאנחנו יכולים להביא לכך שילד יגיע, הוא יהיה באליה, יקבל את הבסיס הרחב של כל מה שהוא צריך, על מנת שאחר כך הוא יוכל להיות אזרח בוגר בחברה רגילה, ללכת לגן רגיל, לבית ספר רגיל, עם התיווך המתאים. בוקר בגן אליה הוא חוויה מטלטלת. היא מטלטלת בין הבטן המתכווצת, כשילד מנסה לעשות פעולה פשוטה, כמו למצוא את דלת הכניסה לבית בחצר. לבין הלב המתרחב, נוכח הניסים שעושים כאן בכל יום, בכל שעה, בכל דקה שילד מצליח להיות ילד. ועבד מצליח, בשנה הבאה ילך לכיתה א' בבית ספר רגיל. כולם רואים, אבל אני לא רואה, בגלל זה נתנו לי את המקל הזה. אז זה מפריע לך שאתה לא רואה, או לא כל כך? זה מפריע, קצת. והמון לא. כבר צהריים בגן אליה. גם ארוחת צהריים היא נדבך חשוב בהכנה לחיים. הילדים מקבלים תיווך אישי מאנשי הצוות במטרה אחת, ללמד עצמאות. אלא שהמאבק לעצמאות יימשך גם אחר הצהריים, בבית. לכן מייחסים באליה חשיבות אדירה לקשר עם המשפחות. המטרה,
לחזק ולתמוך במשפחות הילדים באופן שיעזור להן לקדם את ילדיהן בצורה יעילה ובונה לחיים. והוא יצא מפה עם המון המון כלים שעד היום אנחנו... הוא עד היום, הוא כל הזמן בונה עליהם. על הכלים הבסיסיים הוא בונה עליהם, וממשיך להתגדול, ממשיך להתפתח, וזה באמת בעיניי הרוב בזכות גן אליה. והילדים לא שוכחים את הכלים לחיים שקיבלו באליה. עדן טהרני חוזרת אחרי 6 שנים לביקור. אני חושבת שדווקא יצאתי מהגן, בעצם לי חיים טובים, למדתי איך להסתדר, איך להיות חברותית, להכיר חברים. ואני גם זוכרת שגם לימדו אותי איך להיות ילדה כל כך מחונכת היום. אנחנו רואים ילדים משתלבים במסגרות חינוך. אנחנו רואים ילדים שמתנדבים בצבא. אנחנו רואים את הילדים שלנו שהגיעו לאוניברסיטה. כל אלה הם תוצאות של ממש, ששוב, בוודאי ובוודאי נותנים המון סיפוק. ויש לו סיבה להרגיש סיפוק למיכאל סגל. כבר 3 עשורים הוא מלווה את ילדי אליה. 20 שנים כמנכ״ל מתנדב, הוא ראה את החלום הופך מציאות. ולמרות שכבר הגשים, ואף זכה באות הנשיא למתנדב, הוא מסתער כעת על 30 השנים הבאות. חוץ מהסיפוק כמובן, יש גם כן אחריות כבדה. כי אנחנו המסגרת היחידה בארץ המספקת תוכניות לילדים האלה. לולי אליה, הילדים האלה לא היו נהנים מהתוכניות. וזה מטיל עלינו אחריות מאוד כבדה לעתידם של הילדים. 30 שנים של עמותה ייחודית כל כך באות לידי ביטוי בכל יום, בחייהם של מאות בוגרים. גלית אגמון, סטודנטית באוניברסיטה העברית, שכבר מצאה עבודה, היא רק הוכחה אחת, שלאחר 30 שנים, לתת כלים לעצמאות, זו אינה רק סיסמה. כשהייתי בגן עצמו, בעצם למדתי איך להשתמש בחושים האחרים שלי, חוץ מהראייה. בעיקר בשמיעה ובמישוש, איך להשתמש בהם כדי לפצות על הראייה שאין לי. מבחינתי זה היה איזשהו דגם, איזשהו מודל בעצם להיות חלק מהחברה. עוד יום מסתיים באליה, שחייה אחרונה של רויטל עם התינוקת יובל. יובל תגדל למציאות לא קלה. אין לה עדיין מושג עד כמה היא שונה. אבל יום אחד שבו בילינו בגן של אליה נותן תקווה ואמונה. שיובל, עדי ומאות ילדים בכל שנה יצאו עם כלים לעצמאות בעולם. בזכות אליה והאנשים הטובים שעובדים, מתנדבים ותורמים, אין ספק שהילדים יוצאים מכאן מחוזקים לעולם.